בקיצור, סרט פרידה מישראל. ישראל עוזב והתחלנו לחשוב מה עושים. קבענו פגישה עם תימור, רן, טל וחנן, ונטע כמובן. וכל מי שבצוות של ישראל ולא היה עסוק בלהוציא גרסה לאינקר. טוב, כמו שאתם יודעים, ישראל עוזב, ואנחנו לא יכולים לתת לו לעזוב בלי שהכנו משהו מיוחד. רק שלפני שנתחיל, אנחנו, כמו בכל פגישה, אנחנו התמנו את תהליך ה-A-Spice. מי לוקח את הנוטס? כן, כבר יש לזה סטורי בג'ירה, אני מוסיף את הנקודות. בסדר, אז אני מציע שנעשה לו חיים שכאלה. מי שראיין אותו, יגיד לו מה חשוב. אני מרגישה חובה להוקיר את התרומה של עובד מיוחד שהיה איתנו מהיום הראשון. תודה. תודה על השנים של מסירות, על קידום של המשימות שלנו, ועל ההשפעה שלך על כולנו. אתה היית חלק מהלב של החברה שלנו, והשארת חותם. זה נשמע קצת מהונדס. ישראל לימד אותי להשתמש בצ'אט GPT להכל. רן חשב שהוא לא יתחבר לדבר כזה. אני ממש לא חושב שהוא יתחבר לדבר כזה. אולי כל מי שהיה צריך בצוות יספר על משהו משמעותי שהוא למד מישראל? הדבר הכי מצחיק ככה שאני זוכר מישראל. What I remember the most about Israel? Interesting. מה שאני אזכור לגבי ישראל זה את מה שהכי הציג אותי זה... בקיצור, מה שהכי זוכר מישראל. רן אמר שזה ייקח מלא זה זמן. ייקח מלא זמן, וגם נראה לך שמישהו בצוות שלו יתחיל לדבר על ישראל, כאילו. אולי ננסה לחכות אותו. נבוא כולנו בחולצות ורודות. סליחה, מה פספסתי? מה? מה? לא, מה? איך אפשר לחכות את ישראל? מה מיוחד, או מה הוא עושה שמיוחד? מה נחכה? אולי נעשה משהו שקשור להמשך דרכו? לאן הוא אמר שהוא הולך? אני חושב שזה משהו שקשור לשזירת צמות בתל באילת. אני גם שמעתי שזה משהו, איזה עסק חדש, משהו בתחום האוכל, איזה רוטף חריף. הנה, תראו. תימור טעם כבר חריפים יותר, טעמתי יותר חריפים. ורצה שנמצא כבר רעיון. אז מה הרעיון? ואז היא הגיעה להציל את המצב. אתם עוד פה? למה אתם לא עושים לו בקיצור? תמיד צריך להקשיב לחני. מה שחני אומרת, בסוף זה נכון. בקיצור, בהצלחה. מה אתה עושה פה? זה סרט בוואייר, כפרה. אין סיכוי שאני לא חלק ממנו.